רגע, מההתחלה. ברור. לא, יש כאלה שלא יודעים. תסביר, לא כולם יודעים. יש כאלה שכבר שכחו מה זה. קלרה, להקשיב. איזה גדול זה איתמר, הוא עשית בכל העיתונים האלה. אני לא יודע. תמר, תסביר. תסביר יד. לא, מה, אני לא יודעת. תסביר יד. יש פה את משחק החבילה. כל אחד בתורו שהחבילה מגיעה אליו קורא את ההוראות שעל הפתק שבחבילה. אין הוראות. כל אחד שהחבילה מגיעה אליו מברך את המשפחה באיזושהי ברכת חג שמח או מזל טוב או מה שרוצים, בסדר? אבל צריך מוזיקה, ואסתר, שאני עושה לך סימן, את מכבה את המוזיקה. יאיר. אסתר, יאיר. אז דיסק אחר. בסדר, גם החבילה קופצת. בואו, אנחנו נשיר שירי חנוכה. נכון. ואנחנו נשיר בלייב, כשתעשי ככה אנחנו יש כאן דבק. לא, אין כזה. חנוכה, חנוכה, מתנשנו בגילו ושמחה, למלא את ליבנו, לילה וידע קוסמנו, עמנו יסוף, סוף לניות. הופה פה פה פה. יעקב. ברכה. להוריד שכבה אחת. אני מברך את כל המשפחה, שיהיה לנו הרבה אור, לא רק בחנוכה, אלא גם בכל השנה, ושנצמח ונעלה כולנו מעלה, ושכל אחד, כל המשאלות שיש לו בלב, המשאלות יתגשמו. אמן. לא להוריד נר, לא מוזיקה, לא צריך. לא להוריד מהעיתון? לא צריך מוזיקה. נרי דקי, בחנוכה נרי דקי, להוריד קצת. בחנוכה נרי דקי. קלרה. צריך להוסיף על הברכות, נכון? אז אני מברכת את כל מי שיש לו יום הולדת או איזשהו אירוע, שזה הרבה פה. הרבה אנשים יום הולדת בחנוכה. שיהיה לכם יום הולדת שמח ושנה מצוינת ורק טוב. אמן. גם לאמא שלי יש היום יום הולדת. וואי! היום יש לסבתא יפה וליואב. אתמול היה לרינת, ובליל ראשון היה לאמיר ולרות. רציתי, הזכרתם את סבתא יפה. אז יש לנו במשפחה הרבה שנולדו בחנוכה. מה זה אומר עלינו? רציתי להגיד לכם שאתמול דרורה התקשרה אליי, דרורה רטנר מנחלים. נחלים, וקבעתי איתה שאני אבוא איתה, שהיא תודיע לי. מתי? אז באנו לשם ב5, אחרי הצהריים. וואו. והאמא כל כך שמחה, האמא הייתה ערנית, האמא שאלה אותה איפה אילנה. דרורה השתגעה פשוט. זה היה פשוט מדהים, איך שהאמא הייתה ערנית ודיברה, ודרורה מאוד נהנתה ממנה, והאמא גם מאוד נהנתה, אני חושב, מדרורה. דרורה באה, הביאו אותה לירושלים והיא באה לאמא עם מונית. יש לה גם עוד זוג חברים בדיור המוגן, אז היא באה לשני הדברים. מה באמת עם אילנה? תעדכן. ראינו גם, היה ביום שלישי, היה שם... באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. וואו. איתמר. תברך אותנו, תמר. שיום הולדת של אמא שלי יהיה כיף בכל יום הולדת. באנו חושך לגרש. בידינו. גם להוריד, תוריד מיד. 1 או 2 או 3. 4. שלכל המשפחה יהיה חג שמח, ואני מקווה גם שכל הילדים יתגשם חלומם, שהחופש הזה יימשך כל השנה ולא יהיו לימודים. חג שמח! בידינו אור ואש. זה היה בידיים שלה. זה היה בידיים שלה. גם יאללה, הודיה. לקלף, זה היה הודיה.
שיהיה לנו הרבה מפגשים משפחתיים כאלה, שנהיה שמחים ושזהו. סטופ! תלך את השם השחרון ושם הברכות. קודם כל שיהיה חג שמח ולכל ילדי היום הולדת מזל טוב ולכל אלה שכבר לא ילדים ויש להם יום הולדת אז מזל טוב. תודה. שיהיה סקי טוב, נו. ושיהיה חופשת סקי טובה למי שהולך לעשות סקי. מה, רשמתם אותנו ולא אמרתם לנו? כולם נוסעים לסקי! אל תפריע. זה הפרסים האלה. קטן, שמונה ימים. תקלף, בני, תקלף. תקלף כמה, בני. תלך יותר מהר. אני אומר מה נשאר לי לברך? איי. אור ושמחה לכולם, ובריאות טובה לכולם, מצעירים ועד גדולים ועד מבוגרים, ונברך את כל מי שלא נמצא פה, ולא הגיע מכל מיני סיבות, ולא משנה מה, שלכולם יהיה חג שמח, ואושר ובריאות ונחת. אמן. נר לי דקי, יואו, נראה לי עוד מעט אתה מגיע לזה. שיהיה לאח שלי היום מזל טוב, ושיהיה חג שמח לכולם. גבר. נר לי דקי. למה אתם לא משתתפים בהמשך? תשבו במעגל, ברק. יעל את רעבה? גבעון תורי. רוצה קפה? גבעון עוד אחד. עוד אחד סתם. זה מתקרב. עוד אחד. חג שמח והרבה בריאות לכולם, ושיהיו לנו הרבה אירועים שמחים וחג שמחה במשפחה. אמן. וואי, נראה לי שעכשיו... וואו! רציתי להגיד שנראה לי שעכשיו זה כבר האייפון. טוב, פטור בלא כלום, אי אפשר. אז אני נותן לך לחלק לילדים. אני אברך אותך. יעל הזכירה לי שהיא ראתה כבר את ההצגה, ואני אברך אתכם במשהו שרובכם זוכרים והצעירים יזכרו מהיום והלאה. אני אברך את כולכם בברכת הגפן, כמו שהזיידה היה אומר. הצלוחה, גזון, פרנוסה ונחת. שלח לאמריקה.